שלום, הולכים לפרק שפה פרנד דוד, ואנחנו בעוד פרק של Game Dev Tycoon, ואנחנו הולכים להמשיך. אז פרק קודם העתקנו את קסלווניה ואת סוניק, אם אני לא טועה. ובוא נראה, קיבלתי פה הודעה, בוא נראה מה זה. אם יש לי יותר ממיליון של כסף, אני אוכל לעבור לשלב הבא. זה נראה הרבה, אבל אל תדאג, ברגע שתוציא משחק מאוד מצליח, הכמות הזאת תשיג אותה בקלות. אוקיי, אוקיי, אז אני צריך להוציא משחק מצליח. אני כבר לא יודע מה להציע. הנה, ונה. אמרתי לי, ונה זה סגה. זה לא כזה ברור מאליו. לפחות אם משאירים את הג'י, וגה, וזה היה הגיוני, אבל לא, ונה, טוב. אז ונה, היוצרים של המאסטר וי, הקונסולה המאסטר וי, הודיע שהוונה גיר, קונסולה ניידת, תתחרה ישירות בגיימלינג של נינוונטו. אוקיי, אז אנחנו צריכים בפרק להעתיק את פוקמון. זה די חשוב, ואולי גם קירבי אני יכול להעתיק, זה גם התקופה. טוב, אומרים שהקונסולה מאוד חזקה, והיא גם ניידת. ויש לה גם מסך צבעוני. אוקיי, זה נחמד. שלא עתיקו ממני את סוניק, זה שלי. אם הקונסולה הזאת תצליח יותר מהגיימלינג, שזה הגיימבוי, אנחנו נראה. טוב, בסדר, יאללה, בוא נתחיל לפתח משחק. יש לי עכשיו כסף, בוא נעשה Develop New Game, ואנחנו צריכים קומבינציה. קודם כל, אנחנו צריכים... אני יכול גם ליצור משחקים המשכים. נגיד, יצרתי את סופר נריו, אז אני יכול לעשות את סופר נריו 2. אבל אני חושב שאני אלך על קירבי בתור התחלה, ובמקום לקרוא לו קירבי, ככה זה רגיל, נכון? אני אקרא לזה קירבי. ואז מקרים איזה קירבי גם. אני גאון, איזה מחשבה. אוקיי, אז אני חושב שאני אעשה שילוב של פנטזי ואקשון, נראה לי הולך טוב. אקשון או אדוונצ'ור? נראה לי אקשון. עכשיו, מבחינת פלטפורמה, אנחנו נלך עם ה-PC, כל אלה הולך הרבה כסף לפתח אליהם. אז אנחנו כנראה נלך ל-PC, כי אמרו שהוא מתחיל לגדול ולהתפתח יותר טוב. או, הנה, אומרים לי, יש אדוונצ'ור, פלוס פלוס פלוס, RPG פלוס פלוס. סימוליישן סטרטג'י? אוקיי. אז עכשיו צריך לבחור ג'אנרה. רגע, לא בחרנו בזה, אמרנו אקשן. פנטסי באקשן. עכשיו, Game Engine, אנחנו נשתמש ביוניטי שלנו. ויאללה, נמשיך. מן הסתם 2D Graphics, אני צריך כבר להתפתח ל-3D Graphics. יאללה. אוקיי, אני מתחיל לפתח. אני תוך כדי גם מרוויח כסף במשחק הקודם, ככה שאין לי בעיות של כסף כרגע. אנחנו רוצים סייב גיים, זה עולה להיות 5,000. ובואו נראה, משחק של פנטסי באקשן חשוב לי. האנג'יין, הסיפור, בזה נוריד. אוקיי, נראה לי אני אשאיר את זה ככה. נראה לי ככה זה בסדר. אלא בוא נמשיך. מפתחים, מפתחים. אוקיי, נגמר. סוניק כבר יצא מהשוק. עכשיו נבדוק כמה עותקים הוא מחר בזה. מבחינת פה, בינה מלאכותית, נמוך, level design, dialogues. אני חושב שאני אוריד טיפה מהדיאלוגס, ונעלה טיפה את זה. כי אם אני רוצה אויבים שהקרבות יהיו יותר מעניינים, אז אני מעלה את הבינה המלאכותית שלהם. יאללה. מה רשום פה? בוא נראה. אוקיי, סוניק יצר לי 95,000, זה די סבבה, במחירות ומחר 13,000 עותקים. מצוין, אוקיי, יאללה. אנחנו עכשיו עם קירבי. אוקיי, בוא נראה. את זה אני משאיר ככה, סאונדס ב-2D Graphics. מבחינת גרפיק אני מעלה, World Design מעלה, וזה... אוקיי, אני משאיר את זה ככה, יאללה. יאללה, זה השלב האחרון של הפיתוח, ויאללה, מתקן כמה בגים, וסיימנו. היום שחררו את ה-Vina Gear, הקונסולה של סיגה. אוקיי, אוקיי, זה מוסיף לי עוד נקודות, אני משאיר את זה ככה. מה, זה יצר בג? מה? אם אני משאיר ככה, הוא ממשיך להוסיף לי נקודות, כאילו לא הבנתי. אוקיי, כנראה עכשיו לא. אני אעשה פיניש, ובואו נראה. אוי, שיט, אני במינוס. פיניש. זהו? אוקיי. New record, C חדש. לא יודע במה, אבל יאללה. בואו נעשה release game, פרסם את המשחק הזה, ובואו נראה כמה כסף אנחנו עושים עם זה. יאללה, הביקורות הראשונות הגיעו. בואו נראה, בואו נראה. וואו, 8! יואו! אני לא מאמין. ציון גבוה, סוף סוף. עוד 8! וואו! אני לא איתה יום, אני חם. מה שש, הלו, לך תריב עם היריבים שלך. עוד שש? אוקיי, שבע, שבע זה בסדר. יאללה, וואלה, משחק טוב. אני צריך להוציא עוד משחקים שהם יהיו הצלחות, אמרו לי, כדי להשיג הרבה כסף, אבל בוא נראה. קודם כל, היום הראשון, יאללה, וואו, מה? עשיתי 92,000? יכול להיות. בעוד חודשיים, ה-G64 ירד מהשוק. הגיוני. הולך להיעלם הקומודור. וואי, יש לי מלא כסף, מה זה, מאיפה? זה מראה לי פה בעל 20 משהו אלף, איך? אוקיי, אוקיי, יאללה, יאללה, בוא נפתח עוד משחק. רגע, לא, קודם כל, נעשה ריסרצ'. יש לנו את ה... אני רוצה לעשות עוד מנוע, איך אני עושה את זה? פיין קונטרקט, ריסרצ'. הנה, קרייט קסטום אנג'יין. אוקיי, אני רוצה אנג'יין שיהיה לו הכל. יש לי מלא כסף, אז בוא ננצל את זה. בוא נבזבז 90,000, גיים טוטוריאלס, 120. אוקיי, בוא נוציא את הכל, את כל הכסף על מנוע חדשני. זה אמור לעשות לנו משחקים יותר טוב. אז הקודם קראתי לו יוניטי, נכון? אז זה הולך להיות סורס. המנוע סורס.
יאללה, אחרי זה נעשה את פרוסבייט או משהו. יאללה, נפתח מנוע משלי. אין, אני גאון. אני גם גאון שיווקי, נעשה מלא כסף על משחק הזה. יאללה. הנה, עוד פעם קפצתי ל-90 משהו אלף. אני צריך להגיע למיליון כדי להתקדם לשלב הבא. כנראה אני יוצא מהגראז' המסריח הזה. אוקיי, הנה, גובודור, כאילו קומודור, פשטו את הרגל ויצא מהשוק ה-G64. אוקיי, טוב, מסביר למה הם יצאו מהשוק, סבבה. אז לא צריך, אנחנו מפתחים, המשחק האחרון שעשינו היה ל-PC, אז זה לא כזה מעניין אותי. אוקיי, אני צריך עוד משחק גאוני כזה. בוא נראה, השילוב הקודם שעשיתי היה אדוונצ'ור ואקשן. כנראה אני אעשה עוד משחק כזה. אוקיי, ראינו. 100,000 אנג'יין. קיבלתי אצ'ימנט, עד שבזבזתי 100,000 על מנוע. אוקיי, תראו. הנה, G64 לא נתמך יותר. עשיתי 4 משחקים לפלטפורמה הזאת והרווחתי 267,000. אוקיי. הרווחתי במשחק האחרון שהוצאתי ל-PC חצי מהסכום שעשיתי עם 4 משחקים לקומודור, שזה די מגניב. אוקיי, סיימתי את המנוע סורס. אז יאללה, בוא נראה מה זה פה. אוקיי, בוא נראה. קירבי יצר לי, וואו, 267,000. הוא יצר לי את הכמות שארבע משחקים יצרו לי קודם. זה מטורף, ממש מטורף. במחרתי 38,000 עותקים. וואי וואי. יאללה, בוא נעשה משחק חדש. בוא נלך על אותה קומבינציה. עשינו את קירבי. הגיע הזמן לצאת את, איך נקרא לזה? פוקטמון. אנחנו יוצרים את פוקטמון, ואז נוצרים כל מיני וריאציות, פוקטמון גו ככה, וכל מיני. אוקיי, אני גאון. בואו נלך עוד פעם על פנטסי ואקשן. פלטפורמה לכל אלה, אני יכול לפתח, אני אעשה את הפוקמון לזה, יש לי כסף, אני יכול. יאללה, בואו ניקח רישיון, אני אעשה את זה לגיימבוי, שזה פתח לסע פוקמון המקורי, נראה לי יצא לגיימבוי. זה אמור להיות בסדר. מנוע, סורס. יאללה. אין, גאוני. 2D גרפיקס. V2, זה יותר יקר. אבל יאללה, שווה, המשחק הזה הולך להיות, הולך לעשות אותנו עשירים. יש לי מספיק כסף רק כדי לחסות הוצאות פעם אחת. אז בוא נראה, עוד פעם. אני חושב שנשאיר את כל הדברים אותו דבר, כי זה מה שעשיתי פעם קודמת. גיימפליי. אולי נוריד טיפה את הסטורי, בנעלה את הגיימפליי. או שנשאיר אותם אותו דבר, זה גם בסדר. וואי, אין לי כסף. אין לי כסף לדברים האלה. גיים טוטוריאלס, ליניאר סטורי אולי. אולי סיפור אני אוכל. אבל אז אני אהיה במינוס? שיט, אני במינוס. אוקיי, המשחק הזה אמור לחסות את המינוס הזה. שיט, ויצאו לי גם הוצאות על הוצאות חודשיות. טוב, בוא נראה, זה אני משאיר אותו דבר, נכון? כן, אני משאיר את זה אותו דבר. הקודם הוכיח את עצמו עם ההגדרות האלה, זה לא משנה. ראיתם, בזמן שגירתי את הראש הוא לא פיתח. למה? זה ההפסקה שלו, כאילו, לגרד את הראש. אוקיי, זה אני משאיר אותו דבר. סאונדים, אני מוציא 5,000. אני נכנס למינוס בשביל המשחק המטורף הזה. הפוקטמון, אני אומר לכם, זה הולך להיות הצלחה. אני במינוס 27,000. טוב, בוא נסדר את הבאגים. אני אספיק. אוקיי, הוא מסיים. יאללה. שיא חדש? שיא חדש, אוקיי, יופי, מצוין, יאללה. בוא נשחרר את המשחק, בוא נחכה לביקורות ראשוניות. יאללה, תנו לי 10, וואי וואי, אני במינוס, מינוס מטורף. לא, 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 מה 4? לא, לא 5, לא. איך, למה? לא, אבל הקודם עשה לי ציון טוב. מה מה? אתם לא מבינים כלום, אני עוד יראה לכולכם. אני צריך עוד איזה קירבי, וואי, קירבי היה ממש טוב. טוב, כמה כסף זה מכניס לי, עזבו את הביקורות. אוקיי, זה בסדר. בוא נראה מה זה? הם מתלוננים שהמשחק היה אותו דבר כמו הקודם. נו, אז מה אם זה הצליח? תראו את Call of Duty. כל הזמן מוצאים אותו דבר, ולהם הולך טוב. כנראה אומרים שלא חיכיתי בין המשחקים, אבל מה? הוצאתי מנוע מטורף חדש. רגע, השתמשתי במנוע חדש? כן, השתמשתי בו, אני זוכר. טוב, לפחות זה מכניס לי כסף. אולי יהיה זמן לפתח משחק עם קומבינציה אחרת? בוא נראה. אולי פעם נעשה פנטזיה בפעולה? לא, פעולה עשינו. פנטזיה. רגע, קודם כל, פנטזיה, הכי קל לשלב עם זה דברים, נראה לי עם אדוונצ'ור נלך, לא עשינו את זה. ולמשחק, וואי, איך נקרא? אולי נלך על סופר נריו 2. סופר, יש לי רעיון. סופר נריו גלקסי. יאללה, סופר נריו גלקסי הולך להכניס עם מלא כסף. לפלטפורמה, אנחנו נמשיך עם הגיימלינג? או שנלך לפיסי, עם הפיסי זה הלך לנו טוב. יש לנו משחק לגיימלינג, נראה לי נלך על פיסי. למרות שהמרקט שר יותר גבוה, אני לא יודע מה זה אומר. בוא נלך ל-PC, בוא נבחר את המנוע החדשני שלי, ננצל את זה שיש לי כסף כדי להוסיף את כל הדברים למשחקים. סורס, נכון? זה המנוע. ואללה, בוא נעשה נקסט. 2D Graphics V2. יאללה, נתחיל לפתח. אז תוך כדי שאני ארוויח כסף אני גם מפתח, זה הכי טוב כך. לא מפסיד כלום. גיים טוטוריאלס, אני אוסיף את זה. ובוא נראה, זה פנטסי ואדוונצ'ור. אז הסיפור הכי מעניין אותי, המנוע, אני יכול להשקיע בו פחות, ביחד עם הגיימפליי כזה. נעשה אוקיי? יאללה, איזה כיף להכניס כסף ותוך כדי ליצור עוד משחק. אוקיי, הפלוס פלוס סימן שאלה, זה אומר שהוא ממליץ לי לפתח את זה כאילו. אז בואו נוריד טיפה את ה-Level Design ב-Artificial Intelligence, נוריד עוד יותר. נעשה ככה, אוקיי? יאללה, נפתח. אוקיי, בואו נראה. עיצוב עולם, אני משאיר את זה בגבוה, גרפיקות גבוה, סאונדים, אני אעלה את זה טיפה שיהיה יותר שווה. כל זה כבר בכחול. יאללה, אוקיי.
נמשיך. יאללה, וזה השלב האחרון. אני מתקן את הבאגים עכשיו? וואי, יש הרבה באגים. אני את המשחק עם הכי הרבה באגים. יאללה, תתקן אותם. או, זהו, נגמר הפוקטמון. מחר 27,000 יחידות, יצר 191,000, זה לא קצת, כאילו זה כמות די מכובדת. זה כמעט כמו שיצר הקירבי שלי. אוקיי, רגע, הוא מוסיף עוד כמה נקודות, עוד נקודה. יאללה, יאללה. זהו, יאללה, נמשך את המשחק. אוקיי. עשיתי סי בדבר הזה. לא יודע אם זה עוזר לי. אוקיי, ובואו נראה ביקורות ראשוניות, יאללה, תגיעו. אוקיי, בואו נראה. תנו לי ציון, הוא עבר ב-10 לרגע, 9, יואו, היי זה גדול, 10, 10, 10, 10, יואו 10, הזקתי 10, פעם ראשונה שלי, עוד 10, עוד 10, יופי, מצוין, אלה מניאקים הביאו לי 9, יאללה עוד 10, וואו, 3, וואו, המשחק הזה, גאוני, וואלה, אני רוצה לראות כמה כסף הוא מכניס לי עכשיו, מה זה, אני צריך להגיע למיליון, אז הם אמרו לי שברגע שאני עושה משחק ממש מצליח, אני מגיע למיליון בקלות, בואו, הגעתי לחצי מיליון כבר, יותר, אימאלה, סופר נריו שבר סים ומחר יותר מ-50,000 יחידות. זה צעד חשוב בהיסטוריה של בוף גיים סטודיו. וואו, רגע, אז אני הולך להגיע למיליון עכשיו, אני עובר שלב. בוא נע. עוד פעם שברתי עוד סי ביום השני. מחרתי 100,000. עברתי את המיליון, אני לא מאמין. זאתי משחק סופר מצליח. סופר נריו, פלטפורם ניוז. ונה הודיעה שהולכת להוציא קונסולה חדשה בעוד חודשיים. מה זה, כמה קונסולות היא מוציאה? הוונה אוייסיס. כמו ב-Ready Player One. מגיע עם 16-bit graphics. וואו. מלא. וגם, גם סאונדים, 16 ביט גם סאונדים, שמבטיח חוויית משחק חדשה לגמרי. ואני אומרת שזה דור חדש של גיימינג, משהו, היא הולכת לעשות מלא כסף בשוק, והם פונים לקהל יותר בוגר. אוקיי, מעניין. ניו אופיס? אני רוצה לעבור? בטח שאני רוצה לעבור. יאללה, אני עובר שלב. רגע, אני עוד ממשיך לעשות כסף על... אוקיי, על המשחק, כן, מצוין. וואו, יש לי כותרת משלי פה. ברוך הבא למשרד החדש שלך. עכשיו שיש לך משרד יותר גדול, אני יכול גם לסחור אנשים, מצוין. אני יכול לעשות צוות של מפתחים, איזה יופי. פיל פוסישן, אז בוא נביא מישהו, אני עושה מלא כסף על המשחק הקודם. בוא נע, המשחק, אני ממש אוהב, סופר נריו 2, וואלה, סופר נריו גלקסי, את האמת. אני צריך קודם להשלים את ה... אני צריך לעבור איזה הכשרה כדי להביא צוות. ללחוץ על עצמי כדי להגיע לטריינינג מניו, אוקיי. טריין, צף מנג'מנט, אני צריך את זה. עולה לי 25,000, בקטנה אני עושה מלא כסף. בוק סטאדיז, אני יכול כמה דברים? לא, אוקיי, אז אני עושה את זה כדי שאני אוכל להביא אנשים לפה. תוך כדי שאני לומד את הדבר הזה, אני עושה מיליונים על גבי מיליונים מהמשחק שלי. בהתאם לחקר שוק שפורסם, סופר נריו גלקסי הוא ממש הצלחה בין שחקנים, מן הסתם. הסטודיו בוף גיים הוא די חדש לשוק הגיימינג, אני לא חדש, פשוט אתם לא מכירים את כל המשחקים הקודמים שלי, אבל אנחנו לא יכולים לחכות לראות מה הוא יפתח, משחק הוא יפתח הבא. אוקיי, אל תדאגו, אני מתכנן פה עוד כל מיני עתקות של משחקים. בוא נראה, יאללה, הגעתי כבר לשתי מיליון. אוקיי, אז סיימתי את זה, אני יכול עכשיו לזכור, להביא אנשים כאילו, בדג'ט, כמה אני מוכן לשלם, וואו, שתי מיליון. אז בוא נשים 100,000, לא, בוא נשים 250,000 להביא צוות חדש, זה התקציב שלי, בוא נראה. פרי פילטר אפליקנטס. אני צריך לבחור פה משהו? אני לא רוצה לבחור. אני לא יודע מה זה אומר. יאללה, בוא נתחיל לחפש. בוא נראה. וואו, המשחק הזה די מכניס לי כסף. יאללה. אוקיי, בוא נראה. סמואל בייקר. ניסיון רמה 1, מהירות 110, ריסרצ' 193. הוא לוקח 8,000 לחודש. זה לוקח 18,000, הוא ברמה 2. המהירות שלו הרבה יותר גבוהה. יותר ריסרצ' זה לוקח לי... פחות, אבל הוא גם לבל 2, אבל הספיד שלו לא משתלם לכמות. נראה, אני אקח אותו, אני לא אתפשר על הכסף, אני אקח אותו. הוא הכי טוב בעיקרון. אז יאללה, בוא נזכיר אותו. הוא בעיקרון אמור לעזור לי. שכרתי מישהו מפורסם, אוקיי. עכשיו אני יכול לחקור מדיום גיימס. מה זה אומר? אין לי מושג. אני עדיין עושה כסף עם המשחק ההוא. היום ונה אוסיס הוציאה את הקונסולה החדש שלה. ונה הוציאה את הקונסולה החדש, ונה אוסיס. אוקיי, מגניב. אז אנחנו הולכים עכשיו לפתח משחק חדש. הוא מפתח פה, אני לא יודע מה הוא עושה. אני יכול... למה אני יכול רק ריסרצ'? אני יכול להביא עוד מישהו. אוקיי. רגע, בוא נתחיל, אנחנו שתיים, בוא נתחיל עם זה. קוראים לו לירוי רב שאו. בוא נראה, טריין, טריינינג אופשונס, אפשרויות לטריין. גיים דב ג'מס, מה זה אומר? אני לא מסבירים כל כך מה זה הדבר הזה. מה הטריינינג אופשונס? זה לא היה לי קודם. טוב, בוא נתחיל להתאמן. אני לא עובד פה, אבל זה המקום שלי. אני לא נתן לי אפשרות לפתח משחק אפילו. אוקיי, סופר נריו גלקסי יצא מהשוק, מחר 444,000 יחידות, יצר 3,110,000. וואו, טורף. טוב, בוא נראה, אני פה... אז אין לי את הנקודות למטה, זה נקודות אצלי רק עכשיו. כאילו, זה רק לעצמי. טוב, אבל מתי אני מסיים לעשות ריסרצ'? אני רוצה develop new game, הנה.
בואו נראה, איזה משחק אנחנו נוציא עכשיו? אני יכול להמשיך עם אותה טכניקה שעשיתי עד עכשיו. רגע, לפני שאני אעשה עוד משחק, אני רוצה לחקור עוד דברים, יש לי פה. איך אני עושה? אני רוצה לחקור, כאילו, קטגוריות חדשות למשחקים. או הנה, ריסרצ'. רגע, הוא עושה את הריסרצ' כאילו? כי רק כשאני לוחץ עליו יש לי ריסרצ'. אוקיי, אני רוצה ריסרצ' של ניו טופיק. בוא נראה מה ניקח, יש לי פה הרבה דברים. אבולושן? ניקח אבולושן? לא, למה זה הוציא לי את זה? נעשה סטארט ריסר. אוקיי, אז הוא חוקר את זה, אז שזה יהיה מוכן, אני בינתיים יכול לעשות טריין, להתאמן על משהו. Don't repeat yourself, אל תחזור על עצמך כל הזמן. אוקיי, אז בוא נתאמן על זה, אני לא יודע מה זה יעזור לי, אבל יאללה. תוך כדי הוא חוקר את הזה החדש, הנה גם הוא נח כדי לגרד את הראש. אוקיי, איזה סטודיו מגניב יש לי? הוא קצת מרחף באוויר כזה, אבל זה מגניב. יש פה לוח כזה עם השלב. בוס, גיליתי שמעריצים שממש משקיעים בסופר נריו גלקסי, יצרו משחק כאילו משלהם, והשתמשו הרבה מהחומר של המשחק שלנו. הם לא עושים הרבה כסף, ונראה שהם רק עושים את זה כמעריצים של המשחק. היועצים העורך דינים כאילו שלנו ממליצים שאנחנו ניתן להם להמשיך כאילו, שלא נעצור אותם. מה אתה רוצה לעשות? יאללה, שימשיכו, מה אכפת לי. זה לא כאילו, אני לא מעתיק מאף אחד. אוקיי, הוא סיים לחקור את זה, אז בוא נראה איזה משחק אפשר ליצור עכשיו. בוא נראה. נלחץ, develop new game, ויש לנו את האבולושן החדש הזה. למשחק אנחנו נקרא, נראה לי נלך על שמטרויד 2. שמטרויד, במקום לקרוא לזה שמטרויד 2, אני אקרא לזה סופר שמטרויד. כי באמת היה כזה משחק, סופר מטרויד. נבחר אבולושן, בחרתי. ג'אנרה, סטרטגיה? לא עשינו משחקי סטרטגיה בינתיים. ואני ממש אוהב, אני משחק במשחק סטרטגיה עכשיו, לא? כל המשחקים האלה של לנהל חברות, זה גם נחשב נראה לי. למה נעשה את זה? לפי-סי או לגיימלינג? נהיה לי משחק אסטרטגיה יותר מתאים לפי-סי, אז אני חושב שאני אלך על זה. וואי, אחרי זה אני אעשה את Age of Empires 2. מנוע, מן הסתם סורס, המנוע הכי טוב, ויאללה יש לנו מלא כסף, אז אני יכול לקחת הכל. רגע, אנחנו עושים את ה-2D Graphics גרסה 2, ויאללה אנחנו מתחילים לפתח. בוא נראה, זה Evolution בסטרטגי. סטרטגיה, המנוע פחות משנה בסטרטגיה, הגיימפליי די חשוב, הסיפור קצת פחות, בוא נוריד טיפה מהמנוע, אוקיי, יאללה בוא נמשיך. אני לא מרגיש שאני מבזבז כסף, כאילו, מרוב שאני עשיר. מה זה? היי, אני דניס רייד, המפתח של המשחק המריצים של מבוסס על סופר נריו גלקסי. אמרו לי שהעורך דינים שלך המליצו לך לעצור אותנו, ואני ממש מודע לך שאתה לא עשית את זה. רגע, לא המליצו לי לא לעצור אותם? טוב, אני... שיט, לא ראיתי את ההודעה. טוב, אבל הרווחתי מעריצים, שזה מגניב, אני לא יודע מה זה עוזר לי, אבל הרווחתי. דילגתי על הודעה בטעות. טוב, בוא נראה, משחק אסטרטגיה. דיאלוגס, לא כזה משנה לי. לבל דיזיין, אנחנו נגביר, ארטיפיסל, זה חשוב. בינה מלאכותית הכי חשוב. את זה ואת זה אני יכול להוריד, בעיקר דיאלוגס, לא כזה חשוב באסטרטגיה, אז בוא נעשה ככה. עכשיו שתיים מפתחים, אמור להיות יותר מהר כאילו? אני אתחיל להוציא Call of Duty ככה. סופר שמטרויד. טוב, בוא נראה מה עכשיו. עיצוב עולם חשוב, גרפיקה לא כל כך, סאונד אני יכול לעלות את זה ביחד עם גרפיקה. בוא נוריד את שתיהם ונשאיר יותר מקום ל-World Design שזה יותר חשוב לי. נעשה אוקיי, ואלה השלבים האחורים של הפיתוח. אנחנו מפתחים שתיים, אנחנו מטורפים, מפתחים מלא, יאללה. תקנו את הבאגים, הוציא את המשחק. עכשיו זה, אני מוציא 50 אלף לחודש. אוי, יצרתי עוד באג. אוקיי, זהו, אני יכול לשחרר את המשחק? עוד נקודה. עוד משהו? זה כמו הטיפות האחרונות, טוב יאללה, פיניש, ובוא נראה. זה סי חדש? אופה, של שתיים סי חדש. מצוין. אוקיי, בוא נוציא את המשחק. ויש ריסרצ' חקר חדש זמין. חוויית משתמש יותר טובה. קאטסינס פשוטים. אוי, זה מגניב. לבל אדיטור, עורך עולמות. וואי, זה גם מגניב. באופן וורד. יש לנו אופן וורד. אנחנו יכולים לחקור את זה. יאללה, אנחנו נעשה GTA. אוקיי, הגיעו הביקורות הראשונות של המשחק החדש שלנו. בוא נראה. זה עבר ב-10, זה עבר ב-10. לא. תן לי, טוב, 8, יאללה, 8 גם טוב, זה גם, יאללה, 10, לא, טוב, 9, נו, יאללה, תנו לי 10, לא, אתה נמוך מדי, יאללה, טוב, לפחות הם לא נותנים לי ציונים גרועים כמו קודם, בוא נראה, 8, טוב, בסדר, יאללה, ציונים סבבה, זה לא טוב כמו הסופר נריו גלקסי, אבל יאללה, נעשה גם מלא כסף, בוא נראה, יום הראשון, וואה, הוא עשה מלא, אוקיי, סבבה, אין לנו בעיה של כסף, אולי נביא לפה עוד מישהו שיעבוד אצלנו, בוא נשקיע טיפה יותר, בוא נשים נגיד 400 אלף, יאללה.
אנחנו נשים תקציב של 400,000 להביא מישהו חדש. אני לא רוצה לעשות פילטר, יאללה נתחיל לחפש. תוך כדי אני עושה מלא כסף, יאללה. כאילו מה שאני יוצאתי עכשיו על לחפש אנשים, אני מכסים במשחק. אוקיי, בוא נראה. קווין פלין, רמה 2, ספיד 205, ריסרצ' 227. הוא לוקח 23,000 לחודש. זה רמה 2 גם, ביותר מהיר, לוקח פחות כסף לחודש. בוא נעמה, אז הוא סתם גונב לי כסף. ובוא נראה, זה גם רמה 2, גם 20,000. הוא, וואלה, הוא הרבה יותר מהיר. אבל הוא יותר מתעסק בדיזיין כנראה, ופחות בטכנולוגיה. אז מה אני רוצה? אני יכול לסגור את זה, ואז... אישית, אני צריך... מה, אני צריך לחפש עוד פעם? לא! לא סגרתי, רציתי לראות במה הוא מתרכז. לא, בטעות. אישית, אני צריך עוד פעם להוציא מלא כסף. איך אני רואה? הנה, סטאפליס. רציתי לראות במה הוא הוא באמצע, אוקיי. לא, אני צריך עוד פעם להשקיע מלא כסף ולחפש. מה אם זה הקודם שלי? אין פה איפשהו? לבסה? טוב, בוא נשקיע עוד פעם, 400,000. אני לא מתקמצן. צריך לחפש. איזה מעצבן, היה לי אנשים ממש טובים שיכלתי לקחת. נראיתי מהשתי מיליון בגלל זה, נו. טוב, בוא נראה מי יש לי עכשיו. זה לוקח 9,000 לחודש, רמה 1, לא רוצה רמה 1. זה רמה 2, הוא יותר מתעסק בטכנולוגיה. אני חושב שאני אקח אותו, כי זה, וזה די גרועים. זה הכי מהיר, הכי הרבה נקודות מחקר. נהיה לי, אני אקח אותו, יאללה. נמלא את המשרה. ונצטרך לפתח עוד משחק עכשיו, לא? אבל זהו, נסיים פה את הפרק, אני מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד פרק, תזכרו, בגלל שזה הפרק השלישי, אני אעצור את זה, צריך להגיע ל-2,000 לייקים. אם ל-2,000 לייקים, אני אעשה עוד סרטון. אז זהו, אני אסיים את הפרק, מקווה שנהנתם, לייק, כמו שאמרתי, תשמעו לו, אתם לא רשומים, תעקבו בטוויטר, תשאירו את גבוה למטה, וזה ואללה, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.